ברשות הקהל היקר, אנחנו נמצאים בעיצומו של יום תשעה באב, היום הכי קשה לעם ישראל בשנה. אני רוצה לפתוח, שנבין את היום שאנחנו עומדים בו. מסופר על זוג שהתחתנו בשעה טובה, וכמו שידוע, כל מי שזוג שמתחתנים, בהתחלה מחכים בפרי בטן. חיכו הזוג הזה שנה ראשונה ושנייה, ורואים שמתמהמה להגיע. עוד שנה עושים טיפולים, וברוך השם, אחרי חמש שנים, הם זוכים שהאישה מתעברת. ברוך השם, שמחה גדולה, ההיריון עובר תקין, הכל בסדר. כשמגיעים לזמן, אחרי תשעה חודשי לידה, האישה מקבלת צירי לידה. הולכים לבית חולים, וסרינה שבשעה טובה מתקרבים לשעת הלידה. מתחילים לשעת הלידה, האישה יחס לחדר לידה, הבעל פותח תהילים, מתפלל, והכל מתנהל כמו שצריך, ברוך השם. אחרי זה שעה, שעתיים שנמצאים בחדר לידה, הרופא קורא לבעל. אמר לו, אדון נכבד, יש לנו בעיה. בעיה קצת קשה. אמר לו, מה קרה? אמר לו, נהיה הסתבכות בלידה. יש לנו בעיה. הסתבכות בלידה זה אומר שאתה צריך להחליט האם חיי אשתך חשובים לך או חיי הוולד. יש כאן בעיה שצריך לדעת להחליט או שאנחנו רוצים את האישה חיה או את הילד. אי אפשר ששתיהם יחיו. אומר הבעל, אני יכול להחליט דבר כזה? מי אני שאני אחליט? אני אסע לרב שלי עוד שעתיים, אני אגיד לכם תשובה. אמר לו, דוקטור, אדוני, זה לא זמן לשאול שאלות הרב, תחליט עכשיו, אנחנו יש לנו דקות בודדות. עד שתלך ותחזור, המצב כבר מסוכן מדי. אז הבא נכנס לזה, הוא לא חשב על דבר כזה, לא? הוא אומר, איך אני אחליט? אמר שאלה כזאת, בוא נשאל את האישה, מי אני יכול להחליט על אשתי דבר כזה? נכנסו לאישה, אמרו לאישה, תקשיבי טוב, גברת, לא קל להגיד לך, יש לנו בשורה לא קלה, יש הסתבכות בלידה. תחליטי, האם את רוצה שהתינוק יהיה בריא ושלם, ואת תמותי, או שלהפך, את תחי והתינוק הזה ימות. אומרת האישה, תקשיבו, אני חיכיתי הרבה שנים לתינוק הזה. הרבה שנים חייתי עם בעלי לבד, וחיכינו לעובר הזה בשמחה. אם אני אחיה, ואני אחיה בלי התינוק, למה לי חיים? למה לי חיים? שנים חיכינו וראיתי מה זה לחיות לבד. שווה לי שאני אחיה, אני לא אסלח לעצמי. לכן אני מעדיפה למות, והתינוק הזה יישאר בחיים. ככה האישה החליטה. אמרה, אבל ביקשה סליחה מהרופאים, אני רוצה להגיד לבעלי כמה מילים, כמה מילות פרידה. יצאו כולם, ואז האישה אומרת לבעלה, בעלי היקר, קשה מאוד, זמן של פרידה, היינו שנים ביחד, עברנו את הקושי ביחד, אבל אני מבינה, עדיף הילד מאשר ממני, אבל בקשה אחת יש לי אליך. אני מבקשת ממך שברגע שהתינוק הזה, הילד הזה, יעמוד על דעתו, אני רוצה שתספר לו מי זה אמא שלו, תספר לו שאמא שלו מתה עליו. היום כל אחד אישה אומרת לילדים שלה, אני מתה עליך, מתה עליך. פעם אחת מספרים שילד אחד בחור הגיע לבן איש חי. אמר לבן איש חי, אמא שלי אומרת לי, אני מתה עליך, מה? באמת אמא שלי מתה עליי, יכול להיות. אמר לו בן איש חי, תבדוק, מה הבעיה? אמר לו, בלילה, שאמא שלך, באמצע הלילה, לך תיקח בגד שחור, תלבש על עצמך בגד שחור, ושים על עצמך מסכה שחורה, ולך תקנה בהכל בשקל חרב כזה גדול של פורים. תקנה חרב, בתוך שתאיר את אמא שלך. תגיד לה, גברת, מי תתעורר, תיבהל, אני מלאך המוות. להרוג אותך או להרוג את הילד? את מי אני אדקור? אני בא לדקור אותה. אם היא מתה עליך, היא תגיד, תדקור אותי. אם לא, באמת הוא עשה ככה, בא בלילה לאמא, אמר לה, גברת, מתעוררת, רואה, דמות שחורה מפחידה. אני מלאך המוות, לדקור אותך או את הילד? אמר לילד שלי בחדר, לך לחדר, הילד נמצא שם. אבל פה אומרת האישה לבעלה, בעלי היקר, תגיד לילד שאמרתי, מתה עליך, זה באמת. אמא שלו מתה עליו, לכן שלא יאחזה ולא ישכח אותי. שיגיד קדיש לילול נשמתי כמו שצריך, שילמד לילול נשמתי, שיעשה לי נחת בעולם העליון. אמרה את המילים האלה, נפרדה מבעלה, ואחרי כמה דקות, ברוך השם, בסימן טוב, בן בא לנו בשעה טובה, ובאותו בו, רגע לא עלינו, נפטרה האישה הזאת. באמת הבעל הזה הוא אבא מצד אחד, ואלמן באותו זמן שהוא נהיה בו, הוא גם נהיה אלמן. הוא מגדל את הילד לבד, הילד גודל ועולה, ומרגע שהילד הגיע קצת להבין, אבא מספר לו, תשמע, הייתה לך אימא, התחתנו והחיים לא היו קלים. עד שזכינו שאתה באת לאוויר העולם, אימא כבר הייתה בחדר לידה והאימא מתה עליך. היה לנו אפשרותו, אתה או האימא. מספר לו ולאט לאט, עד שהגיע היום מיוחל, זה היום שהילד נעשה בר מצווה. נעשה בר מצווה. ואז האבא קורא לילד,
לפני הבר מצווה, אחרי שהתכוננו, ואולם, ותפילין, וכובע, חליפה, הכל, הכל חדש, מלא בני היקר, תקשיב טוב. 13 שנה, אנחנו מחכים שתגיע ליום הזה. היום בלילה, אתה נהיה בר מצווה. אבל יש לנו עוד מאורע חשוב היום בלילה. היום בלילה זה אזכרה של אמא. הלילה הזה, שאתה נהיה מחויב במצוות, גם הלילה הזה, אמא, יש לנו אזכרה של אמא, בבקשה ממך. אבא עוד פעם סבל לו את הסיפור, איך שאמא במסירות נפש, בחדר לידה, החליטה למות שהוא יחיה. לכן בני, אני מבקש ממך שאתה הולך חזנה בתפילת ערבית, תגיד קדיש, תכוון לעילו נשמתה של אמא, התגדל והתקדש מרבה, בעלמה, תכוון, תכוון, שהקדיש יהיה כמו שצריך. אבא, בסדר, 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 גמרו והולכים, נוסעים לכיוון האולם. נוסעים לאולם, מגיע הציבור, מתחילים תפילת ערבית, ואבא מחכה בלב שלו, אבא אומר, או, עכשיו אני אראה אחרי 13 שנה שאשתי נפטרה, אני אזכה לראות את הבן שלה אומר קדיש, בטח איזה קדיש יהיה פה, איזה תפילה תהיה פה. ואז אבא לא מאמין, אבא מתחיל לתפילה, אבא רואה את הילד מתחיל, התגדל והתקדש, אומר, אבא התעלף על המקום, אבא התעלף. העירו את האבא, אמרו לה, מה קרה? אבא התחיל לפקוט, אבא בוכה ואמר, איזה בן אכזר יש לי, איזה ילד אכזר. אמא שלו מתה עליו, וזה הקדיש שהוא אומר, אני ציפיתי לשמוע קדיש מכל הלב, מעומק הלב, הנשמה, שאיזה בחיות יהיו בקדיש. והבן הזה אומר קדיש ככה, בחצי דקה הוא מסיים את הקדיש. הרגיעו את האבא, הרגיעו את האבא, הרב קרא לאבא, אמר לו, אבא יקר, אל תדון את הבן שלך. הבן שלך הוא בסדר גמור. אומר, איך הוא בסדר גמור? כך הוא עושה לאמא שלו. אמר לו, הרב, תקשיב טוב, אתה לא יכול להתראה על הבן שלך, כי הבן שלך בחיים לא הרגיש מה זה אמא. הבן שלך בחיים לא ידע, הוא בא לבית, אף פעם לא היה לו אמא, שהאמא הכינה לו שתייה, שהאמא בבוקר עזרה לו לקום, להתלבש. ילד כזה יכול להבין מה זה אמא. אכפת לו שהייתה לו אמא, ואמא שלו מתה. מה אתה מצפה מהילד הזה? הילד הזה לא מבין מה שהוא רוצה. אז סיפרת לו על אמא, בשבילו אמא, זאת איזה סיפור, עוד איזה משל שהיה. אבל הוא לא חש על עצמו אף פעם, מה זה אבא, מה זה אמא, לכן אי אפשר להתלונן עליו. לכן זה קצת להבין למה אנחנו נמצאים אולם תשעה באב ושומעים והולכים מנהגי האבלות, אבל זה לא כמו בדורות הקודמים ששמענו איך שהיו בוכים על החורבן, מתאבלים על החורבן, כי לצערנו הרב אנחנו לא מספיק, אף פעם לא חווינו את החוויה הזאת של בית המקדש. ניתן דוגמה אחת, מה זה בית המקדש? אדם שהיה עובד עבירה בשוגג, עובר עבירה, שבר רחם, חילל שבת בשוגג, וכואב לו, כואב לו, מה הוא היה עושה? מביא בהמה, עולה לבית המקדש, מביא קורבן, הולך לכהן, הכהן ושמח ידו על ראש העולה, סומך ידו על הקורבן, חטאתי, עוויתי, פשעתי, הלוויים באותו רגע מנגנים לו שירים, כתוב שהלוי היה מנגן שיר לפי שורש נשמתו של אותו אדם, שירת הלוויים הייתה מכניסה לבן אדם, השתפכות הנפש, שירת שמיים, אדם היה חוזר בתשובה, נמצא שם רואה בית המקדש, מתקרב להשם, איך כתוב? מה תגידו לו שחולת אהבה אני? זה היה קשר בינו לבין בורא עולם, קשר כזה חזק, קשר כזה יציב. והקשר הזה איבדנו היום הזה. זה לא סתם. זה הצער שצריך להיות באמת, זה צער החורבן, צער החורבן, לדעת מה הפסדנו. הפסדנו את המעלה הגדולה הזאת, שעיקר זה השכינה הקדושה. היום שאנשים שואלים מה זה בית המקדש, אדם עובר איזה צרה, עובר משהו, שיבנה בית המקדש, יבוא משיח. וצריך לזכור, עיקר הצער של החורבן זה השכינה בגלות, השכינה מתפלשת באפר, הקדוש ברוך הוא, אין הכיסא של השם שלם. ידוע שהחפץ חיים, השולחן שלו, הכיסא שלו אף פעם לא היה תקין. השולחן כל רגל הייתה רגל אחרת, וכל כיסא רגל אחר. יום אחד הנכד שלו אמר לו, סבא, למה אתה לא נותן לקנות לך כיסא, אתה כבר אדם זקן? אני רוצה לקנות לך כיסא עם ריפוד, שתישב בנוח, אתה לומד תורה. אמר לו, נכדי היקר, הכיסא של הקדוש ברוך הוא שלם? הכיסא של אבא שלם? למה לאבא אתה לא דואג? מה עם אבא שבשמיים? על הכיסא שלי אתה דואג, על הכיסא שלו אתה דואג? אנחנו בוכים מצטערים, צריך לזכור שעיקר הצער זה שאין הכיסא של השם שלם. עד שהקדוש ברוך הוא לא ימחה זרחו של המלאק מהעולם, התאומה מן העולם, הכיסא של הקדוש ברוך הוא לא שלם. מספרים שפעם היה איזה כפרי אחד. היה פעם כפרי שסיפרו לו שיש דבר כזה שנקרא מפעל הפיס, לא טוב. הוא בירר מה זה? אמרו לו, אתה יכול ב-40 שקל, אתה קונה כרטיס, ואתה יכול לזכות במיליון דולר. אתה נהיה עשיר ביום אחד. הוא שמע דבר כזה, אני ב-40 שקל השקעה מיליון דולר, ואם תקנה כרטיס גדול יותר, סיכוי יותר גדול.
החליט הכפרי שהוא מנסה את המזל. אסף פרוטה לפרוטה, פרוטה, אני מרות. אסף פרוטה לפרוטה, הלך לעיר הגדולה, קנה כרטיס. אמרו לו, עוד שבוע הגרלה, יש לך סיכוי להיות מיליונר גדול. הוא הלך לבית, החביא, אמר לי, אשתו, תקשיבי, הדף הזה, תשמרי עליו טוב. אשתו כפרית, בורית, לא יודעת שום דבר. תקשיבי, זה אני חייב, תשמרי את זה טוב מאוד. אשתו פתחה את הארון למעלה, שמה את זפר של הסדינים, עמוק עמוק, אמרה, בעלי אמר, בעלי אמר. עלו, וכך היה. אחרי שלוש ימים, הילד יום אחד חיפש את המשחק שלו. הילד שלהם היה לו משחק שעבד. הוא חיפש את המשחק, הוא לא מצא, עבר בארונות, חיפש, חיטט. עם כל החיפושים, הגיע למעלה לאותו המקום, לאותו מדף שנמצא, הדף של הלוטו. הוא בודק שם בסדינים, אולי המשחק שלו שם, והוא מגלה ששם למעלה, בתוך המשחק, נמצא שם איזה נייר, צבעוני, הוא רואה שם נייר. אני ראה לו נייר יפה, אמר, טוב, משחק אין לי, הדף הזה מתאים לי, דף ציור. אני אגזור את הדף הזה, ידביק לי במחברת ציור, ואני אצייר, קשקש על זה, אסרטט את זה. הוא לוקח את הדף לוטו, את הדף לוטו הזה, מוציא אותו מהארון, גוזר את הדף לפי הסימנים של הדף, גוזר אותו, שיתינו למחברת, הוא לוקח דבק סטיק, בא להדביק את הדף למחברת, אבל באותו רגע מגיע רוח וזורק את הדף הזה אף לתוך התנור. ברגע אחד הדף הזה נשרף. הדף נשרף ולא נשאר לו כלום מהדף. אותו ילד מתחיל לבכות, בוכה, בוכה, כל כך הוא שמח. היה לו דף כזה יפה, דף ציור. אמא באה מהמטבח, שואלת אותו בני, למה אתה בוכה? הוא אומר לה, אמא, את תשאלי, מה קרה? היה לי פה דף, התחלתי לצייר והדף הזה נשרף לי. איזה דף? פה למעלה, אמא, בארון, מצאתי דף צבעוני. האמא מבינה שזה הדף שאבא אמר לשמור. האמא מתחילה לבכות, מה הייתי עכשיו? בעלי יבוא מהעבודה, אני אספר לו שזרקתי את הדף, איך הוא יצעק עליי ויחס. האמא התחילה לבכות, האמא בוכה, בוכה, בוכה. היה הגרלה, בינתיים אבא עוד לא היה בבית. הגיע ביום של הגרלה של הלוטו, לקחו את האבא לעיר, אבא הלך לראות איזה מספר זוכה, היה רשום אותו מספר בכיס. אבא מסתכל במספרים שזוכים, אבא רואה המספר שזכה במיליון דולר, זה הוא. הוא רץ לבית, שמח, נהייתי מיליונר, החלום שלי עזר. הוא רץ לבית, רץ, רץ, רץ. הוא בא לבית, הוא רואה את אשתו בוכה, את הילד בוכה. הוא שואל את אשתו, למה את בוכה? הוא אומר, אל תשאל. הבאת לי לפני שבוע איזה נייר כזה, נכון? נו, איפה הוא? הנייר הזה, הילד שיחק בו, הנייר עף לתוך התנור. אבא שומע שהנייר עף התנור. אבא מתחיל לבכות, צורח, צעקות. מה אתה בוכה? אבא בוכה. השכנים רואים את האבא בוכה, את האמא בוכה. כולם מתחילים לבכות ביחד, גם השכנים בוכים. כולם בוכים, השאלה למה בוכים? הילד הקטן הזה בוכה כי איזה דף ציור נזרק לו לתוך האש. האישה בוכה כי בעלה יבוא ויחס. אבל האבא בוכה כי אבא יודע שהוא הפסיד מיליון דולר. האבא בוכה כי הוא יודע הוא הפסיד, הוא היה יכול להיות עשיר גדול עכשיו. מוריי ורבותיי, צריך לזכור, אנחנו בוכים לא לבכות על שטויות. לא לבכות על שטויות, לדעת על מה אנחנו צריכים לבכות. על הבניין הזה שנחרב, הקדושה שהייתה שורה בעם ישראל, עירת שמיים שהייתה, קדושה והטהרה, זה הבכי הגדול, שהשכינה בגלות, השכינה בצער, הקדוש ברוך הוא, הכיסא שלו לא שלם. ידוע שהקדוש ברוך הוא, כל מה שבניין בית המקדש בחמלתו עלינו, הגמרא אומרת, מזמור לדוד, קינה לדוד מבא אלה, הגמרא עונה, מזמור לדוד, שהקדוש ברוך הוא קילה חמתו על עצים ואבנים, ולא קילה חמתו על בשר ודם. מה פירוש השם קהילת חמתו? עם ישראל, היינו במצב שהקדוש ברוך הוא ראה שאין קשר. עם ישראל עושים מצוות, עושים דברים, השורכים. איפה בורא עולם בתמונה? הקדוש ברוך הוא רצה לזעזע אותנו. הוא רואה שעם ישראל יורדים לשאול תחתית. היה לו שתי אפשרויות. או שניפול לתאום, או שהוא ישרוף את העצים שלנו. אמר הקדוש ברוך הוא, אני מוכן לשרוף את הבית שלי. תראו את ההקרבה שהקדוש ברוך הוא עושה. אני מוכן לשרוף, השליך חמתו על עצים ואבנים, ולא להשליך חמתו לבשר ודם. ככה אהבתו של הקדוש ברוך הוא עלינו. הרב פינקוס ממשיל את זה, אומר משל למה הדבר דומה. אומר הרב פינקוס, היה פעם צייר, צייר מאוד מאוד גדול. היה צייר בחסד עליון. יום אחד הצייר עלה לזה צוג גדול, וצייר נוף מרעיב, משהו, ציור ענק מאוד. ישב על זה שעות, שעות רבות. בלילה עצר, עוצר, עוד יום ועוד יום. אחרי שבועיים של ציור, מהמם מאוד, הצייר ראה שהוא שלם הציור, הוא קרא לשותף שלו. היה לו שותף שגם מבין בציור. אמר לו, שותף יקר, בוא תראה, עשיתי יצירה יקרה מאוד ושווה מאוד, תן לי ציון. מגיע השותף לבדוק שהכל תקין, שותף מסתכל על התמונה, אין דברים כאלה, מושלם. מסתכל, מתלהב. בסדר, ציור גדול, בהתחלה הוא היה קרוב לתמונה.
הצייר הולך אחורה, מתפעל, ועוד הולך אחורה, ועוד מתפעל, מתפעל. לא פספס שום פרט, משהו מיוחד מאוד. הוא הולך עוד פסיעה אחורה, ואז הצייר מגלה, הצייר שצייר את הציור, הוא שם איפה שהוא הולך אחורה, ועוד רגע הוא נופל בצוק, נופל למטה, לתאום. הוא אומר לו, הלו, הלו, תעצור, יש תאום. והוא שקוע בציור, כל כך שקוע בציור. הוא קורא לו, הוא לא מגיע לו, הוא נמצא רחוק. ואז הוא רואה שהוא פסיעה אחת לפני, הוא פסיעה אחורה נופל למטה לתאום. הוא רואה שאין ברירה, ואז לוקח הצייר את הציור של עצמו, מתנפה על הציור וקורא את הציור. אז הוא קופץ עליו, השותף שלו. תגיד לי, השתגעת? זה ציור שעבדת עליו עשרות שעות, מה אתה קורא אותו? אמר לו, חברי היקר, אם לא הייתי קורא את הציור, לא היה לי חבר היום. אתה היית פסיעה אחת לפני התאום, לא שמת לב, התבוננת יותר מדי בציור, אבל שכחת את החיים האמיתיים, הלכת ולא התבוננת. ככה מוריי ורבותיי, הקדוש ברוך הוא רואה, ראה שעם ישראל בורחים, בורחים, בורחים מהעיקר. הקדוש ברוך הוא מאהבתו אותנו, מזמור לדוד. על מה? הקדוש ברוך הוא שהשליך חמתו על בשר, על עצים ואבנים, ולא השליך חמתו על בשר ודם. וכל זה הקדוש ברוך הוא עושה מאהבתו את עם ישראל. אבל אם נזכור שאנחנו, הרבה דברים שאנחנו עושים, מוריי ורבותיי, הרבה דברים, אם טיפת, אם אדם יחשוב, יתבונן, יראה שכמה, רק חסר דבר אחד, תמיד תחשוב את השם יתברך. תמיד לחשוב, יש בורא עולם. זה לא סתם. אנחנו לא עושים על דעת עצמנו שום דבר. איפה ראינו דבר כזה? כמו שהיה פעם זוג שהתחתנו, ברוך השם, והתחתנו, חיכו לילד, אחרי 5 שנים נולדה להם בת. אחרי 5 שנים נולדה להם בת, ברוך השם, שמחה גדולה, המשפחה, עשו קידוש בבית כנסת, מסיבה גדולה. הבת הזאת התקדמה, ילדה, הייתה חמודה, כולם אוהבים אותה, משחקים איתה. הגיעה שנה, שנתיים, גיל 3, מתחילה לגן. היא הולכת לגן, שנה אחת, הכל עבר בסדר. שנה שנייה שהיא בגן, הגננת קוראת לאימא. אומרת הגננת לאימא, תשמעי, לכו לאבחון. מה קרה? אני מרגישה משהו, ההתפתחות של הילדה לא כמו שצריך. האימא אומרת, את בטוחה, זו ילדה אחת, 5 שנים, תבדקו. הגננת אומרת, האימא עושה בדיקה, עושים בדיקה, היא מתגלה שבאמת הילדה הזאת, היא מתפתחת בצורה איטית מאוד. עוד שנה מתברר שזו ילדה רגילה, זו ילדה מיוחדת, שההתפתחות איטית והשכל שלה עובד איטי, הכל עובד לאט לאט. הגיע לבית ספר יסודי, צריך לשלוח את הילדה לכיתה א', שום בית ספר לא מוכן לקבל את הילדה בחינוך רגיל, זה לא ילדה רגילה. הילדה הזאת צריכה חינוך מיוחד, אבל ההורים, בת אחת הייתה להם, היה קשה להם להרגיש שהילדה בחינוך מיוחד. אבא הפעיל קשרים שהיו, היה לו קשרים, אנשים, והכניס אותה לבית ספר רגיל. נכנסת לבית ספר רגיל, וההורים תמכו בה מאוד, תמיד אלא כל היו תומכים במורות עזר וסיוע ועזרה, ודואגים לה מאוד, והיא שרדה עוד שנה ועוד שנה, והיה לה קשה. באמת היא הייתה בחינוך, מתפתחת מאוד מאוד לאט, אבל ההורים תמיד דאגו שיבואו לבית לשחק איתה, כל ילדה שבאה אליה, הייתה יוצאת עם שקית עם שפע של ממתקים, ככה ההורים שרדו איתה. שרדו איתה עד כיתה ח', כיתה ח' כבר עוברים לבית ספר אחר, עוד פעם התחילו קשיים, אין תעודות, אין ציונים, המצב על הפנים, אבל האבא הכפיל את הקשרים שהיה לו, ושים אותה גם בבית ספר, בתיכון, בית ספר שמתאים לה, כמו כולם. הכל היה טוב, טוב ויפה, עד מתי? עד שהגיעו לגיל שכבר מתחתנים, חברות מתחתנות, אז בהתחלה היא הולכת לחתונות, כולם שמחים ושרים, והכל טוב ויפה. וכל פעם שואל, אמא, חברה שלי התחתנה, מתי אני מתחתנת? שמה אמא תגיד לה, היא לא יכולה להתחתן. זו ילדה שלא יכולה להתחתן. אמא אומרת לה, אל תדאגי, גם את תתחתני, יהיה בסדר, יהיה בסדר, יהיה בסדר. ככה עוד חברה מתחתנת, ועוד חברה, ועוד חברה. יום אחד הילדה כבר הייתה שבורה ורצוצה. היא באה לבית, אומרת לה, אמא, אמא, אתמול החברה הטובה שלי התחתנה, תקשיבי. אני לא יוצאת מהבית עד שגם אני רוצה להיות קלה. אל תגידי לי, פעם תתחתני, תתחתני. אם את לא מביאה לי, אם אני לא קלה, אני לא יוצאת מהבית יותר. אמא לא ידע מה לעשות. מה היא תגיד לה? שהיא לא בנויה לחתונה? שהיא לא מסוגלת להתחתן? אבל אמא לא ידע, חיפשו, חיפשו, בדקו שיש. יש שם גמח, לכל דבר יש גמח. יש גמח שנקרא שמח תשמח. הגמח הזה עושה חתונות לבנות שלא יכולות להתחתן. עושה להם כאילו, מחתן אותם. ילדה כזאת, מה היא צריכה חתונה? היא לא מבינה מה זה חתן. היא צריכה סמנת קלה, היא צריכה פרחים, צריכה אולם, חברות שישירו לה. אז יש גמח שעושה את כל הדברים האלה. יש גמח
שמביא את הכלה לאולם, שרים לה, רוקדים לה, מביאים תמונות והיא חוזרת להבית. אמא אמרה לה, תשמעי, עוד חודשיים את מתחתנת. עוד חודשיים את כלה. קוקה היא שמחה. היא באה לחברות שלה, אמרה לה, גם אני כלה, עוד חודשיים אני כלה. ושרו לה, ורקדו לה, ולקחו אותה לסמנת כלה, בחרו לה סמנת כלה, וקנו לה פרחים, מה שצריך לחתונה, חודשיים מתחתנת. הגיע היום שהיא מתחתנת, החברות שלה הזמינו את החברות הטובות שלה לאיזה אולם קטן, אמרו להם, תעשו לה שמח, תשאירו לה, תרקדו לה, הלבישו אותה סמנת כלה, מאפרת, הכל מה שצריך, והכניסו אותה לאולם, ישבה כיסא כלה, כולה מאושרת ושמחה, היא כלה, היא כלה, שרו לה, הכל בסדר. אחרי החתונה, שימו לו, חזרו לבית, חזרו לבית, יומיים אחרי החתונה, היא מקבלת אלבום של תמונות, לא גומרת להתפעל, מסתכלת על עצמה, איזה כלה יפה אני, איזה חתונה מיוחדת. הגיע חבר של אבא באותו יום, מתקין את המזגנים בבית, היה להם את הכלה במזגן. אומרים לו, שלמה, שלמה בא לבית. אומרת לו, שלמה, אתה יודע שאני כלה. את כלה. אני התחתנתי, הנה, מראה לו תמונות, טוב. הוא אמר, אולי לא רוצים לספר לי, מה אני אכנס לדברים האישיים שלהם. לא, שמחה. יום אחרי זה מגיע הדודה. אומרת, הדודה ברכה, יודעת שמגיע לי מזל טוב. מה מזל טוב? התחתנתי. את התחתנת. בואי תראי מה, אני משקרת עליך, מראה לאלבום. דודה ברכה מסתכלת, שמי, בית כלה. מדפדפת, מדפדפת. אומרת, תגידי לי, את כלה, אבל איפה החתן? איפה החתן? יש חתן? אומרת לה, דודה, לא יודעת, לא היה חתן. לא היה חתן. הדודה הבינה איזה כלה היא, מוריי ורבותיי. אומר, כתוב בספרים הקדושים, הקדוש ברוך הוא מצפה מאיתנו, אנחנו עושים הרבה מעשים טובים, אבל צריכים לזכור שיש לנו גם כלה, יש בורא עולם. אדם קם בבוקר, קמת בבוקר, עזרת לילדים להתלבש בבוקר, הכנת לילד דייסה, חשבת פעם שאתה עושה מצווה? חשבת פעם שאתה עושה חסד? חשבת פעם, חשבנו פעם על עצמנו שאנחנו עושים דברים, אדם עושה המון מעשים ביום, אבל צריך לזכור, אני עושה לכבוד השם יתברך, אדם בא להתפלל מנחה וערבית, בא להתפלל, פעם חשבנו לקראת מה אנחנו הולכים? אדם שיש לו איזה פגישה עם ראש העיר, פגישה עם איזה חבר מועצה, מתרגש ומסתדר, מה אני אגיד לו, מה אני אחשוב? שלוש פעמים ביום, השם שפתיי תפתח, אנחנו מדברים ישירות עם בורא עולם, לא העוזרים ולא המסעים, אבל צריך לזכור, אנחנו נמצאים בורא עולם, צריך לחיות את זה, אנחנו קלה יפה, אבל יש פה גם חתן, יש פה את השם, וברגע שהקדוש ברוך הוא ראה שאין את הדבר הזה, אז הקדוש ברוך הוא השליך חמתו על עצים ואבנים, הקדוש ברוך הוא הולך אחורה, תתעוררו, אומר לנו השם יתברך, צריך לעשות מעשים לכבוד השם. אז אחרי שהבנו את כל הדבר הזה, של מה חורבן בית המקדש, התרחקנו מהשם יתברך. צריכים להבין, להסתכל בגמרא ולראות על מה נחרב בית המקדש. זה לא שסתם נחרב הבית, וכל שנה נעשה תשעה באב, נצום יום אחד, נלך עם נעלי בית, ועוד פעם נחזור על השגרה הזאת. כי הגמרא אומרת, כל דור שלא נבנה בעמיו, כאילו נחרב בעמיו. זה לא בדיחה, כל דור צריך לזכור. אם אנחנו לא בנים לו את בית המקדש, השם ירחם, אם היה בנוי, היה חורבן בית המקדש, שם ישמור, שם ישמור ויציל. באמת למה זה ככה? אומרת הגמרא במסכת יומא, מקדש ראשון מפני מה חרב. למה נחרב מקדש הראשון? עונה הגמרא מפני ג' דברים שהיו בו. עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. עם ישראל ירד לרמה כזאת שהיו בו שלושה עבירות קשות. עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. ממשיכה הגמרא לשאול, ומקדש שני מפני מה חרב? למה חרב מקדש שני? שואלת הגמרא, היו עוסקים בתורה ובמצוות ובגמילות חסדים מפני מה חרב? עונה הגמרא, מפני שהייתה בו שנאת חינם, ללמדך ששנאת חינם שקולה כנגד שלוש עבירות, עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. רואים מכאן מוריי ורבותיי, כמה אבון חמור הדבר הזה שנקרא שנאת חינם, כמה אבון. עם ישראל היו עוסקים בתורה, מלאים מצוות כרימון, גמילות חסדים, אבל היה חסר דבר אחד, היה חסר מפני שהיה בו שנאת חינם, מפני שהיה בו שנאת חינם. בשבת האחרונה קראנו חומש דברים. איך מתחיל חומש דברים? אלה הדברים אשר דיבר אל משה וכל ישראל, בעבר הירדן, במדבר, בערבה, מול סור, בין פרן ובין תופל ולבן וחצרות ודי זהב. קודם כל צריך לדעת, כל חומש דברים, כמה ימים כתב אותו משה רבנו? חומש דברים. כמה ימים הוא כתב אותו? 36. אלה הדברים. כמה זה אלה? בגימטריה 36. כל חומש דברים כמניין אלה. למה? אומר האלקוט שימה לא נראה, זה לא סתם.
משה רבנו חומש דברים הרבה תוכחות על עם ישראל. משה רבנו מוכיח את עם ישראל בעבר הירדן, כל מה שעבר עליהם, משה רבנו מוכיח אותם. אומר רש"י הקדוש, לפי שהם דברי תוכחות, הוא מנה כאן כל המקומות שהכיסו לפני המקום, לפי כך סתם את הדברים, והזכירן ברמת לפני כבודן של ישראל. בוא נראה, מה זה מדבר? שואל רש"י, לא במדבר היו, עם ישראל לא היו במדבר, היו בערבות מואב. אומר רש"י, הוכיח אותם על המדבר, בשביל מה שהכיסו במדבר? אמרו, מי ייתן מותנו במדבר? דיברתם לא יפה לבורא עולם. ערבה, בשביל הערבה שחטאו בבעל פאור, בשיטים, בערבות מואב. מול סוף, שימרו בים סוף, אמרו, מבלי אין קברים במצרים, וקחתנו למות במדבר. וכן, ואמרו על ים סוף, אמרו, הגמרא אומרת שאמרו, כמו שאנחנו נכנסנו מפה, המצרים ייכנסו מהצד השני. מה זה בין פרן ובין תופל? שטפלו על המן, שהמן נקרא לבן. מה זה פרן? חטא רגלים. מה זה בחצרות? מחלוקת של קורח. די זהב הוכיח אותם, מרוב שהיה להם הרבה זהב, עשו איתו חטא העגל. אז משה רבנו, בסוף ימיו, 36 שנים האחרונים, עכשיו מחליט להוכיח את עם ישראל על מה שעבר עליהם 40 שנה. אומר משה רבנו, איך אני אוכיח אותם? עם ישראל התביישו. אני יכול לבייש אותם? אני אדבר איתם, אני אגיד להם כל הדברים ברמז. מי שירצה ישמע, מי שירצה שלא ישמע. כך משה רבנו. אבל נשאלת השאלה, שואל האלקוט, מוריי ורבותיי, שואל האלקוט, עם מי משה רבנו מדבר? משה רבנו מדבר עם אוהבם של ישראל. יש מי שאוהב את עם ישראל יותר עם משה רבנו? משה רבנו אומר לעם ישראל, ואם עין מכהנה מסברך אשר כתבת, אם אתה לא סולח להם, תמחה אותי, אני לא צריך להיות בלי עם ישראל. אוהבם של ישראל, ואת מי משה רבנו מוכיח? משה רבנו מוכיח את החטאים שהם עשו לפני 40 שנה. וכתוב שכל מי שהיה לפני 40 שנה מת, מתי מדבר היו מתים כולם. אז משה רבנו מוכיח את הבנים שלהם, על מה שעשו ההורים לפני 40 שנה, ומשה רבנו, אדם זקן, ברמת, דבר איתם יפה, ושואל האלקוט, אז ממה משה רבנו פוחד? אומר האלקוט שמעוני, מקריא את המילים של האלקוט. אומר האלקוט שמעוני, לאחר 40 שנה, רצה משה רבנו לומר להם לישראל, אתם זוכרים שאמרתם הישם מקרבנו? תראו מה משה מבין. אלא אמר משה, אם אני אומר להם כך, הרי אני מלבין פניהם ברבים, והמלבין פני חברו ברבים אין לו חלק לעולם הבא. משה רבנו, אדון הנביאים. אומר, אם אני אומר לעם ישראל בפנים, התנהגתם ככה, אני מלבין אותם ברבים, והמלבין בני חברו ברבים אין לו חלק לעולם הבא. לכן אומר משה רבנו, אני אגיד להם ברמז. אני אגיד להם ברמז. אם ירצו לקבל, ירצו. אם לא, חס ושלום. איך אני יכול לבייש את עם ישראל? רואים מכאן מה זה בן אדם לחברו? כמה צריך להיזהר לא לבייש את השני? 24,000 תלמידי רבי עקיבא, מוריי ורבותיי, זה תלמידי רבי עקיבא, גדולי הדור, קיימו את העולם. על מה הם מתו? שלא נהגו כבוד זה בזה. כמובן ברמות הגבוהות שלהם. רואים כמה התורה מקפידה על הדבר הזה, אינו כבוד אחד עם השני. בית שני חרב על שנאת חינם. משה רבנו, לפני כמה פרשות קראנו על משה רבנו, שהקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה לא זוכר להיכנס לארץ. לפי אחד הפירושים, למה הוא לא זכה להיכנס לארץ? בגלל שהוא קרא לעם ישראל סוררים ומורים. כמה חמור, לשים לב. לא לפגוע בשני, לא על דברים שאתה עושה לך רע. אתה רוצה להוכיח אותו, תיזהר. אל תקרא לו בלשון גנאי. תכבד אותו, תרמוז לו, שלא יעלב, שלא ייפגע. ועל זה נחרב בית המקדש. היה בהם הכל. אבל הייתה את הבעיה של זכירת חינם, שעד היום אנחנו סובלים מהדבר הזה. ואם לא נתקן מוריי ורבותיי את הדבר הזה של שנאת חינם, אז על מה אנחנו בוכים? עושים צחוק מעצמנו. בוכים, ועוד שנה בוכים, ועוד שנה בוכים. אבל אם אנחנו לא מתקנים את הדבר הזה של שנאת חינם, רק שנבין כמה גדולי ישראל נזהרו לפגוע בשני. הסבא מנוברדוק, החתן שלו, היה חסיד קדוש עליון, היה ראש שיבה. היה תקופה ששמו אותו רב של העיירה בחוץ לארץ. תקופה שהוא היה שם. בזמן הזה שהוא היה רב, הוא היה רב של העיירה איזו תקופה, בתקופה הזאת באו אליו ראשי הקהל, אמרו לו, יש לנו בעיה. מה הבעיה? אמרו לו, שמש בית הכנסת, השמש שלנו כבר נהיה אדם מבוגר, ולא עושה את העבודה כמו שצריך. אומר, הגבאי נמצא פה, אנחנו זכינו פה שאילה נמצא בית הכנסת, בן תורת יוסף, הבית הקבוע שלו זה המקום פה. מסדר ומנהל כמו שצריך, אבל שם השמש היה עושה את העבודה
הוא לא קם כמה זמן, פעם גם עבודה של השמה שהייתה קשה מאוד. השמה שהיה צריך קודם כל לנקות את התנור, בחורף בעיקר, לא היה להם מיזוג. השמה שהיה מנקה את התנור, מביא עצים חדשים, מדליק אותם. עבודה קשה, השמה שהייתה לו עבודה. אז אמרו לו השמש, והוא צריך לנקות את כל הבית כנסת, לא היה ריצוף. כל הכוסות לשטוף, אלא היה עבודה. אנשים באים לבית כנסת ב-4 בוקר להתפלל בקור, היה צריך שהבית כנסת תהיה מושג, והוא היה יושב, לא היה קם. אמרו לו, כבוד הרב, אנחנו רוצים לפטר את השמש, כבוד הציבור, זה כספי ציבור, מה עושים? הוא אמר להם, הרב, תקשיבו, אז בתקופתם אין לו ביטוח לאומי, אין קצבת זקנה, אנחנו נפטר אותו, אבל ממה הוא יחיה? אמרו לו, אתה צודק, אבל מה אפשר לעשות? אמר להם הרב, תקשיבו טוב. אמר להם הרב, תנו לי לדבר איתו. אני אדבר איתו והכל יהיה בסדר. אמרו לו הרב, מה אתה יכול לדבר איתו? כבר דיברנו, תנו לי, אני רב חדש, אני אדבר איתו. טוב, הרב דיבר איתו, ובאמת מאותו יום שהרב דיבר איתו, מוריי ורבותיי, הכל השתנה. הרב דיבר איתו, הכל התנהג כמו שצריך. בית כנסת נקי, התנור מוסק, הכל מצוחצח. לא הבינו, מה זה הרב הזה קוסם? יום אחד, הרב מגיע לבית, הרב היה זקן ארוך. יום אחד דבר מגיע לבית עם חצי זקן. אשתו שואלת אותו, מה קרה לזקן שלך? מה היית אצל הספר? מה קרה? אמר לה, לא, אמרה לה, תגיד לי, מה קרה לזקן שלך? אמר לה, אני אספר לך משהו, אבל אני מבקש ממך, כל זמן שאני בחיים, אל תספרי את הסיפור הזה. מה התברר? ואז הרב מספר על אתומו, אמר לה, הרב, לפני שבוע, שבועיים, באו להגיד לי על השמה שהוא לא מנקה כמו שצריך. ואני אמרתי להם שאני אדבר איתו. אבל אחרי זה חשבתי לעצמי, הוא מסכן, אדם זקן, מה אני אדבר איתו? במקום זה חסד, אני כל לילה קם מוקדם בבוקר ואני מנקה את בית הכנסת, במקום לדבר עם השמש, אני עד בחוץ, יש לי כוח, כוחי במותני, אני קם מוקדם, מנקה את בית כנסת, מדיק את התנור ובורח. ככה שבים לתפילה, פתוחים שהשמש עבד והכל בסדר. אמר לו, טוב, יפה, מה זה קשור לזקן? אמר להם בבוקר, באתי לתפילה, אני באמצע עבודה, מי הגיע? השמש הגיע, פעם בשבועיים השמש היה מגיע. השמש רואה בן אדם בית כנסת, צועק, מי זה ההומלס הזה? אני אראה לו מה, זה בא עם מקל. אמרתי, אם השמש יראה אותי, שם מרחם. מה יהיה איתי אם השמש יראה אותי? המצב שלי קשה. אז אני ברחתי, הוא כבר הדליק את התנור. התחבאתי אחרי התנור, והוא רץ עם המקל אחריי. הוא אומר לה, ואז הזקנית שלי התחיל להידלק. ובניסי ניסים ברחתי שהוא לא ישים לב, וברוך השם הוא לא ראה אותי. והרב שמח. אומרת לאשתו, ואם היית נשרף? אומר לה, מה זה הייתי נשרף? כתוב לעולם יפיל אדם עצמו לכבשן האש, ועל ילבין פני חברו ברבים. מה נראה לך, שהייתי אני מבאש את השמש? מה זה דרגות של אדם לחברו? פה הרב צריך להגיד, זה שמש חצוף. אתה צועק על הרב? הרב עובד במקומך, אבל הרב, מה זה דברים דקים? כמה צריך לשים להם אדם לחברו? אנחנו נסיים, אבל אחרי שלמדנו את כל זה, איך אפשר לעבוד על הדבר הזה? הרי אנחנו בני אדם כל זו, החבר עשה לי והציק לי, אז איך אפשר לעבוד על הדבר הזה? אז צריך לזכור, מוריי ורבותיי, אדם לחברו זה מאמונה. אם אדם מאמין שהכל מאיתו יתברך, אם אדם יודע שאף אחד לא ייגע מה שמגיע לי ולא יעזור כלום, קדוש ברוך הוא נותן לו סייעתא דשמיא. זה לראות שתי סיפורים קצרים, לראות מה זה שמגיע לאדם משהו, רודף אחריו. מספר בחור שהוא עובד בשגריר חילוץ, שגריר חילוץ של חברת ביטוח, של חוניות. יום אחד מתקשרים לחברת ביטוח בבוקר בקיסריה, אישה אחת באה לצאת מהאוטו, מהווילה שלה בקיסריה. היא באה להפעיל את הג'יפ, האוטו קרטע לא נוסע, היא באה לסרט. קשרת, יש לה ביטוח, קשרת לביטוח, גברת חצי שעה מגיע הבחור, שגריר. הגיע שגריר אחרי חצי שעה, הגיע השגריר. אומר השגריר לאישה הזאת, גברת, את טועה, זה לא הביטוח שלך. הביטוח זה על בעיה ברכב, זה סך הכל פנצ'ר. את לא נוסעת כי יש לך גלגל של הג'יפ, אין לך אוויר. צריך להחליף גלגל סך הכל, זה לא קשור אלינו. אומרת לו, תשמע, אתה יכול לעזור לי, אני לא בחיים לא יודעת מה זה, אבל אני אעזור לך. הוא ישר הרים את הג'ק, הרים את הרכב, החליף את הגלגל, החזיר אמר לגברת צי. היא באה לשלם לו. אמר לה, אני אקח כסף? מה פתאום? אני מהלב הטוב שלי, אני שמח לעזור לך. יהודי ויהודי עוזרים אחד לשני. בשום אופן, כך, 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 לא מוכן. אמר לו, תקשיב טוב. בסוף הם סיכמו, אמר לה, תשמע, את רוצה לשלם לי. והיא שמחה שהוא עשה את זה באדיבות, הכינה לו צ'ק שמן. אמר לה, תקשיב לי טוב, זה הכסף יצר בכיס. תעשי עם זה מעשה טוב, היום היא הזכות שלי והזכות שלך. אני לא, על מצוות לא לוקח כסף. אני ככה מקובל אצלי, לימדו אותי, אבא שלי אמר לי, עשית טוב ליהודי בחיים, אל תיקח על זה תגמול, אל תמכור את המצווה שלך. וטוב, היא שמחה, אמרה לי, תן למישהו, הלכה כל היום, הלכה, עבדה בעבודה, הלכה, שכחה מהסיפור הזה. מספר אותו שגריר, תראו מה זה סייעתא דשמיא, שאדם מגיע לו, ירדוף אחריו. מגיע בערב, היא הלכה עם כמה חברות לאיזה בית קפה, אותה עובדת עסקים, ישבו כמה חברות באיזה בית קפה.
ועברו, מלצרית הייתה משרתת אותם, מלצרית מבוגרת, היא יצאה אישה בהיריון. אז הם שואלים אותה, את בהיריון, למה את עובדת? אומרת, שמו, אני עובדת, בא לי עובד, רוצה לפרנס את הבית בכבוד, אני עובדת כמה שעות בערב, לא רוצים טובות מבני אדם, אנחנו עובדים. ככה כאבו שאישה כזאת בהיריון עובדת במסירות, בצורה חריצות, פתאום היא נזכרת שיש לה בכיס את הצ'ק הזה שהבטיחה בבוקר. אז היא אמרה, למי הכי מתאים לתת את זה אם לא לאישה הזאת? אישה שיש לה ילדים בהיריון, עובדת בערב, סיגרו לה אבות, הביאו לה את הספר הזה של לשלם את הכסף, היא שמה את התשלום, היא שמה את הצ'ק שם סגור בטוב ונתנה לה. היא מסתכלת 850 שקל, זה מי נותן כזה סכום? 50 שקל נותנים, שמחים ומצרים. היא באה לבית, אומרת לבעלה, תשמע, אתה לא מאמין מה קרה היום, קיבלתי. בעלה מסתכל בצ'ק, נופל על הרצפה. הוא אומר לה, דעת של מי הכסף הזה? ואז מספר לבעלה, אני אספר לך מה קרה איתי בבוקר. אני בבוקר שלחו אותי שגריר חילוץ, קסריה. ואותו אישה שנתנה את הצ'ק, רצה לתת אותו לי. אבל לא הסכמתי לקחת על מצוות. אבל כשמגיע משהו לבן אדם, קדוש ברוך הוא רודף אחריו. קדוש ברוך הוא רודף, לא יעזור כלום. כשאדם מגיע לו, אם אדם עשה לי ולקח לי, אני אגמור בסיפור, ממש שנבין, גם כשאדם עוד נראה לך או שעושה לך רע, מוריי ורבותיי, הכל מאיתו יתברך. צריך להאמין באמונה שלמה שאדם לא יכול לגוע באצבע קטנה של החבר אם לא מגיע לו. אתם יודעים, אולי פעם סיפרנו את הסיפור הזה, אבל זה ממחיש, מעשה שהיה, כמה אדם לפעמים חושב שעושים לרעתו ולא טובים איתו, אבל אם אדם מאמין שבאמונה שלמה, לא רק שזה לא לרעתי, הכל, אין דבר בעולם שלא לטובה. איך הגמרא אומרת, מי שבוכה על המת יותר מדי לא עלינו, הקדוש ברוך הוא לוקח לו עוד מת, למה? אומר הקדוש ברוך הוא, תגיד לי, אתה רחמן יותר מבורא עולם? אתה רחמן יותר מהשם יתברך? אם הקדוש ברוך הוא לקח אותו, אתה יותר בוכים, צריך להתאבל, אבל יותר מדי לבכות. רמב"ן היה ראשון, רבי משה בן נחמן, היה לו תלמיד חולה. הרמב"ן ראשון, גדול הדור, היה לו תלמיד חולה. אומר הרמב"ן לתלמיד שלו, אתה הולך עוד מעט, אם לא תחיה, המצב שלך קשה, אני מכין לך דף. יש לי כמה שאלות, תשאל בישיבה של מעלה. הדברים שאני לא מבין בעולם הזה, תחזור, תגיד לי תשובה. לא שאלות שלנו, שאלות שטותיות. הרמב"ן לא מבין. אומר לו, לך תשאל כמה שאלות, את בורא עולם, תחזור לי תשובה. התלמיד לא עלינו נפטר, עובר יום, יומיים, חודש, הוא לא חוזר. הרמב"ן מתגעגע, והתלמיד חוזר אליו. אומר לו, מה קורה לך? מה עם השאלות? אומר לו, רבי, אין שאלות, אין שאלות. בשמיים הכל תשובות, אתה רואה, הכל ברור. כאן נראה לנו, זה לא הצליח, זה לא הולך לו, אבל בעולם הבא אין שאלות. תאמין שמה שקורה איתך, הכל מאיתו יתברך. אני רוצה לסיים, היה ראש בחור אחד, התחתן, עמד בישיבה, והתחתן, היה לו מידה אחת טובה. היה לו רב, כל מה שהוא עושה בחיים שואל את הרבי שלו. לא זז כלום בלי לשאול את הרב. ואז הוא שואל את הרב, הרי איפה אני אלמד? אמר לו, תלמד בכולל פלוני. לך תלמד במקום פלוני. זה מגוחך, היום הראה לי איזה אברך אחד, משהו קיבל היום צ'קים, משרד הדתות, שילמו להם את המלגה החודשית. דברים בתקשורת, אברכים אוכלי חינם, אוכלים מהמדינה. 387 שקל, זה מה שנותנים למי שלומד תורה כל היום, זה התקציב. שעל ה-387 שקל הזה מדברים שהיה אוכלי חינם ואוכלים את המדינה ואשר השם ירחם, זה חלק מהחורבן, אין ערך לתורה ששומרת על עם ישראל. אמר לו הרב, אתה לומד בכולל פלוני. טוב, הלך ללמוד במקום, ברוך השם חודש, חודשיים. אחרי זה לא מצא חן, היה את הראש כולל שמלמד גמרא, והמנהל של הכולל, המנהל של הכולל לא, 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 לא מצא חן בעיניו. כל פעם מתווכח איתו, למה איחרת, למה יצאת, למה נכנסת, מוריד לו, כל מיני קשקושים, הוא קשה לו, הוא בא ללמוד באישור הדעת, וזה עוקץ אותו מפה. אחרי שנה שהוא סובל, בא לרב שלו, ועוד הרב, תעשה לי טובה, תעזור לי, הרב לי בכולל, לא מצליח. המנהל הזה עושה לי צרות, אני, ברוך השם, אחרי שתי דקות, יוצא לשתות כוס קפה, צועק עליי, כמו ילד קטן, לא גננת, באתי ללמוד. אמר לו הרב, תלמידי היקר, תשאר בכולל. התיקון שלך זה הכולל הזה, טוב. עוד שנה ועוד שכל, לא היה, כל שנה הוא בא לרב, אתה נשאר, אתה נשאר, אתה נשאר. אחרי תקופה, ברוך השם, גדל ועברו שנים, וככה כל תקופה בא לרב, שער, הכל בהם רבים והראש כולל, לא יכול לראות אותו, לא יכול, המנהל של הכולל. כל הזמן עוקץ אותו על כל מיני שטויות, על קשקושים. עברו שנים, 18 שנה עברו, 19 שנה, באו מאז שהוא בא לכולל, ונולדו ילדים וגדל הבת שלו, מחפשים לשידוך. מחפשים שידוך, היה שידוך שנראה טוב, פתאום ירד השידוך. למה ירד? לא, המנהל של הכולל אמר עליך, וואו, הוא שמע ככה. אמר, 18 שנה סבלתי על עצמי, מלכלך על הבת שלי בשידוך, אני אראה לו מה זה. אבל הוא היה לו מידה טובה, שהוא שואל את הרב, הוא רץ לרב שלו, עוד הרב,
תשמע טוב, 18 שנה שתקתי. יש לי ככה דברים על המנהל של הכהל הזה, נמאס לי. הוא הורס את הבת שלי בשידוחים, אני אראה לו מה זה. אני... הרב אמר לו, תירגע, שתי מים קרים, תירגע. בקשה לי עליך, תלמיד יקר. אתה כבר תלמיד שלי 25 שנה, מעולם לא יחזבת. מהיום, לא רק שאתה לא דבר נגד הראש כהל הזה, כל תפילה תזכיר אותו לטובה. מה? תתפעל עליו, אני אומר לך, תשמע לי, עיוני. תתפעל, הרב, אבל הוא... הבת שלי, הוא הורס. תתפלל עליו. ואותו תלמיד עושה נאמנות בנאמנות, אותו תלמיד באמת מתפלל על הרב, כמו שהרב ביקש, מתפלל, מתפלל. ברוך השם, מצאו שידוך לבת. אחרי כמה זמן, היה שידוך שלא הגיע דרך המנהל של הכולל, מצאו שידוך לבת. ומצאו שידוך, הוא פנה עכשיו לראש הכולל, בבקשה, אמר לו כבוד הרב, תקשיב, לרב שלו. הוא אומר לרב הרב, ברוך השם, מצאנו שידוך, בבקשה לי אליך הרב, מה קרה? אמר לו, אני משפחה כבר גדולה, ברוך השם, ואני רוצה לאסוף עזרה לחתן וקלה. אני רוצה לעשות עזרה לחתונה, אז אני מבקש מהרב, אם הרב ייתן לי אישור, לטוס לחוץ לארץ תקופה. אני חודש וחצי, חודשיים לטוס לחול, הרב ייתן לי מכתב ההמלצה, אני אאסוף שם הכנסת קלה, ולפחות שלא יהיה לי עוגמת נפש, אני אאסוף כסף בארץ, הוא יערוס לי פה, יקלקל לי שם, הרב ייתן לי. אמר לו, הרב, זה אני מתן לך אישור. הרב נתן לו מכתב הסכמה, תלך חוץ לארץ, תאסוף הכנסת קלה, בעזרת השם שיהיה לך ברכה. שהוא הולך לחוץ לארץ, תכנן את עצמו, לקח כבר כתובות, מה הוא עושה, איך הוא מתנהל, חודש וחצי עובד, הכנסת קלה. הוא מגיע ביום הראשון, ביום הראשון שהוא יורד מהמטוס, הוא עולה לבית מלון ששלחו אותו לאיזה בית מלון של גויים, הוא נכנס למלון, מחילה מכבודכם, נכנס לבית הכבוד, הוא רואה שם בצד מזוודה תיק, הוא יהודי, ישראלי, סקרן, מציץ בתיק, הוא רואה שם שטרות, שטרות של מאות דולר. חיילים, חיילים. טק, טק, חבילות, חבילות, חבילות. הוא תלמיד חכם. ושם מתפלפל לפי ההלכה, עבדת הגוי מותרת. המלון הזה רובו גויים, טק, מה? לא עשה הרבה שאלות, לקח את התיק הזה, הכניס את התיק שלו, שכח שהוא צריך להתפנות, עלה לחדר שלו ושמח. מתחיל לספור את השטרות, הוא רואה שיכול לחתן פה את הבת הזאת. ועוד בת, ועוד בת, מודה להשם יתברך, מודה להשם, איזה שמחה גדולה. מחר הוא חוזר לארץ, לא צריך להסתובב, שתבח שמו לעד. אבל כל השמחה הזאת לא לוקחת לו יותר מחצי שעה. אחרי חצי שעה, הרמקולים של המלון עוברים, עורכים נכבדים, היה פה שוד באזור של המלון, המשטרה נעלה את המלון ועושה בדיקה לכל עורכי המלון. אנחנו מתנצים בשם המלון, נפצה אתכם, דדדדד. כולם חכות בתור, שדדו פה תיק עם... סכום עתק מאוד, הוא קולט, נפלה עליו הרע. מה עכשיו? הוא עתיק שלו, עתיק שלו, הכסף פה. משמחה נהפך לתוגר, מתחיל לראות, לראות. הוא מדמיין עכשיו אני יושב בכלא בחוץ לארץ, מי יסתכל עליי, לא חתונה ולא ילדים, כלום. מה אני אספר? הוא מתחיל לראות, אבל הוא צריך לדעת, יש בדיקה, צריך לחשוב, מה אני עושה? אין זמן לפקוט, הוא לקח את כל השטרות מהכיס, שם בכיס הזה, בכיס של החליפה, בית גרביים, מילא את כולו בשטרות, אמר אני, בוא נראה. אני אשחק אותה בתור איש עסקים, השם יעזור שיעבור, יעבור את הבדיקה, אני מקווה שלא יתפסו אותי. הוא הולך והוא רועד, רועד, מחכה בתור, מחכה, מגיע התור שלו, מגיע החוקר, רק נוגע בו, בודק לו, תקיד, טק, נופלים שטרות, עוד כיס. אמר לו, תעמוד בצד. מי אתה? אמר לי, פרצוף של אברך מבני הרבה, בוא יגיד מי אני. אמר לו, תשמע, אני איש עסקים, תקטטה, זה... אמר לו, מה זה איש עסקים? תגידי, מאיפה אתה? תביא לנו מסמכים. הוא מוציא דרכון, מוציא, מראה להם שהוא בסדר, מנסה לעבוד שטונות, שהוא בסדר, לא מאבד שטונות. טוב, תגיד לי, מה זה הדפים האלה? הוא מוציא לו את הדף של הכולל, מסמך שהוא עברך כולל. זה בארץ, אני מתעסק במקום הזה. טוב, בוא נתקשר, נשאל עליך. מרימים טלפון, מוריי ורבותיי, לאיפה? לארץ, למקום שהוא מתעסק, קשרים. את מי הוא שומע לצד של הרמקול? המנהל של הכולל. הוא אומר, כאשר עבדתי, עבדתי. אם זה הגיע הכתובת אליו, יש לו 20 שנה, הוא רודף אותי, עכשיו פה גם הוא. ואז הוא שומע אותו, מדבר איתו, אומר לו, תגיד לי, שלום, אנחנו פה מהמשטרה ב... אתה מכיר את פלוני אלמוני? המנהל של הכולל ראה מספר של חול, מה הוא חשב? אמר, כנראה הוא באיזה בית של איזה עשיר, מבקש תרומה. אז מה אתה אומר עליו? הוא, יש לו כסף? אז המנהל מתחיל לשפוך עליו שבחים. הבחור הזה, איש עסקים ממולח, מליין גדול, הוא נראה מסכן, אל תאמינו לו שהוא מסכן, הוא מיליונר, הוא מפחד שישדדו אותו, אוהב לפקוד, שאין לו, אין לו, אני אומר לכם, יש לו, ויש לו חשבון מנופח, תבדקו, הוא אומר עליו, תעלן, ממש סליחה זה, מדבר עליו, טוב, הוא שומע, שומע, והוא שומע, לא יודע מה הוא מדבר איתו, הלב שלו קורא שיר המעלות, השם תציל אותי, גמר את הטלפון, אמר לו, אנחנו מבקשים סליחה שחשדנו בך, כל טוב, תהיה בריא, אז הוא קלט פתאום, מה שהרב אמר לו, 20 שנה הוא רודף אחריך.
אבל לא ידעת שהישועה תבוא ממנו, הישועה של האדם תבוא ממנו. מה אנחנו נאמין ביום הגדול הזה? נצא בתשעה באב, לא סתם, לא אכלנו ומחשבנים את השעות, עוד שעה נשאר, עוד שעתיים סיום הצום, נמשיך את השגרה כמו שצריך, לא עשינו שום דבר. כל דור שלא נבנה מעמד, כאילו נחרב מעמד. אבל אם נתחזק באהבת חינם, ואיך מתחזקים באהבת חינם? אמונה שלמה, דכל מן דאביד רחמנא לטב אביד. הכל נגזר כלפי בית דין, הכל נגזר מידי בורא עולם. לקדוש ברוך הוא יראה בעוניינו ויראה את נחמתנו בעזרת השם, נזכה לגאולה השלמה, ימרה בימינו, אמן.